ילדות ישראלית, לגדול עם השירים. מישהו מאת רינת הופר. מישהו קם הבוקר וחשב על בעיה. למה אני לא דומה לאף חיה? אני לא ציפור, לא ג'ירף, לא חתול או קרנף. אני לא קופץ, לא שוחה, לא מיילל ולא אף. מישהו הרגיש כמו טעות, ככה הוא יצא. חלק ורק פשוט כמו ביצה. מישהו החליט לקנות לעצמו את הדברים החסרים. בחנות כובעים הוא מצא מחושים זוהרים. הוא מדד גם קרני צבי וציצית בהנחה, והתלבט בין קרבולת לרעמה נפוחה. בחנות מעילים בחלון הראווה, קרצו לו מעילי קוצים, קסקסים ופרווה. הוא ניסה חבר בורות ופסים, אבל נראה פשוט מקסים במעיל לבן של צמר כבשים. בדוכן העליים רכש מגבי פיל נוחים, סנדלי עקב ציפורי ופרסות עם שרוכים. בבוטיק זנבות ניסה לבחור זנב, מניפה של טווס או פונפון של ארנב. מישהו קנה הכל ועדיין חשש שהוא לא מישהו מספיק ממש, ולכן לא הפסיק וחש ורחש גם כנפיים מבריקות וחדק חדש. וכפפות נמר וזוג סנפירים שמצא במבצע בחנות אביזרים. מישהו הלך ברחוב וכולם החרישו, היה נדמה לו שכולם הרגישו שעכשיו הוא באמת, שעכשיו הוא באמת מישהו באמת. מישהו חשב, אני יוצא מהכלל, אני מישהו לב, אני מישהו כלל. אני יכול לעוף כמו פופר, לזחות כמו דג. אני מישהו פר, מישהו פר, מישהו דרג. מישהו רץ בעיר, נופף סנפירים וכנפיים, פרס זנב, מתח רעמה, הוא התרומם באוויר בתוך דקותיים. צנח ונחת על האדמה. עפו הסנפירים, הקסקסים, הציפורניים, נפלו הטלטלים, הנוצות, הקרניים, ונשאר רק מישהו, פשוט, בלי אף תוספת או קישוט. כל החיות צחקו ומישהו התבייש, אבל אז כולם התחילו לחשוב על מה שאין להם ומה שיש. הפיל אמר, אולי גם אני לא צריך חדק, הוא במילא צובט באף ויש בו סדק. הקוצים עושים לי קצוצים, התלונן הקיפוד, והפלמינגו פשט בשמחה את המעיל הוורוד. נמאס בדבשת והשריון, קראו הגמל והצב וגרדו זה לזה בהנאה את הגב. האחבר והקוף ויתרו על הזנבות הארוכים, הצפרדי החלץ, ארדליים ירוקים. אחרי שהשילו מעילים וזנבות, ציציות ופרבות, כל החיות נראו והרגישו כמו מישהו. אסף את כל האביזרים והמלבושים ותלה מעליהם שלט, שוק משומשים. וכל מי שרצה עמד שם ופשפש ומצא לעצמו כל מה שביקש. כנפיים חזקות לטיול בחול, מעיל חברבורות להזוועה, לרגע של שקט קונחיית שבלול, וקרבולת לשיפור ההופעה, ואפילו אוזניים בכל אורך, זנב ישן או רעמה, שאפשר לבחור לפי הצורך ובלי הגזמה.
תעברו ליד המכולת של חיים. כל יום ב5:30. 5:30! אל תתפלו אם תפגשו שם צב עם כנפיים או פיל כחול. עם מחושים בתוך החיים.